אף לא אל ארס, זבת חלב ודבש, הביא אותנו ותיתן לנו נחלת שדה וחרם. העיניים, האנשים ההם, תנקר, לא נעלה, ויחר למשה מאוד, ויומר אל אדוני, אל תפן אל מנחתם. לא, חמור אחד מהם, נסעתי ולא הרעותי את אחד מהם, ויומר משה אל קורח, אתה וכל עדתך, היו לפני אדוני, אתה והם, ואהרון מחר, וקחום ישמחתתו, ונתתם עליהם כתורת, והקרבתם לפני אדוני, ישמחתתו 50 ו-200 מחתות, ואתה ואהרון ישמחתתו, ויקחום ישמחתתו, ויתנו עליהם אש, וישימו עליהם כתורת, ויעמדו פתח אוהל מועד, ומשה ואהרון, ויקהל עליהם קורח את כל העדה אל פתח אוהל מועד, וירח עבוד אדוני אל כל העדה.